קהל יקר, מה אנחנו בעצם רוצים? אנחנו רוצים ראש ממשלה שיוכל לדאוג לענייני הביטחון שלנו. אנחנו רוצים שראש הממשלה נתניהו ימשיך לדאוג לענייני החוץ שלנו. אנחנו רוצים שהוא ימשיך לדאוג לכלכלה שלנו. אבל הגענו למצב ששום דבר מזה לא יהיה לנו אם לא נלחם נגד ההפיכה המשפטית שקורה לנגד עינינו, והיא מקצינה. היא הולכת ומקצינה לנגד עינינו. בית המשפט, כבר אמרנו, עומד לדון ללא סמכות בעתירה של קבוצת עותרים ציבוריים מטעם עצמם, בעלי השקפת עולם קיצונית בשולי החברה הישראלית, בשאלה שבכלל טרם באה לעולם. עכשיו נזכור, בדמוקרטיה לכנסת המשקפת את רצון העם הריבון, הרצון שלנו המילה האחרונה. לחברי הכנסת תהיה הסמכות לאחר הבחירות לבטל את תוצאה של פסק דין, אם יינתן, ואני רוצה להאמין שפסק הדין בית המשפט לא ידון, אבל צריך להבין, רק אצלנו, בניגוד למקובל בדמוקרטיות מערביות, הכל שפיט, וכל עותר ציבורי, מהצד הנכון במרכאות, החברתי במרכאות, שיש לו ערכים ליברליים במרכאות, דמוקרטיים במרכאות, רק אלה מתקבלים בלב פתוח ובנפש חפצה בבגץ. איפה נשמע שיש בגץ בשום מדינה שהוא ערכה ראשונה ואחרונה, לא שומעת ראיות, מפנה יישובים בלי ראיות? איפה נשמעו דברים כאלה? רק אצלנו, בין הדמוקרטיות המערביות, הרשות השופטת מבקשת לכפות על העם את הערכים שלה ולהראות לנו, העם, שהיא לבדה קובעת. אין לכם סמכות! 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 ומתברר לנו שהערכים האלה כוללים, אחד, התעלמות מחזקת החפות, שתיים, התעלמות מהחוק עצמו. המחוקק צפה מצב של ראש ממשלה יהיה כתב אישום, שאגב טרם הוגש, כבר שמענו את זה, וגם מצב שכתב האישום הוגש בכלל לפני שהוא התמנה, הכל כתוב בחוק. עכשיו יותר מזה, בית נשיאת העליון גם קבע שבגץ ידון בחוקיות חוק יסוד ישראל, מדינת הלאום של העם היהודי. היכן נשמע שבית משפט ידון בחוקיות חוקי היסוד? מדוע הרשות השופטת נוהגת כך? כי הם יכולים. ואם זה לא די, אז קמה לנו פה רשות רביעית, יועמ"ש וגופי אכיפה, שאין דומה להם בשום דמוקרטיה מערבית. תוך השקעה אדירה, שלא לומר בזבוז של כספי הציבור, שגם אותו צריך יהיה לבחון, ניהלה המשטרה בפיקוח הפרקליטות, ואולי גם היועמ"ש, חקירות פליליות על פי סדרי דין שלא עומדים בסטנדרט מקובל בדמוקרטיות. השימוע שהביא להחמרת האישומים לא נעשה בלב פתוח ונפש חפצה. כתב האישום שהוצג לנו בהתחלה בלי עדים ועם ראיות לא היה בכלל לפי החוק. רק בעקבות הצעקה הציבורית, כן, צעקה ציבורית עוזרת להמשיך לצעוק. אנחנו ננצח! אנחנו ננצח! אנחנו ננצח! אנחנו ננצח! התברר לנו שהעדים כוללים את חבר כנסת יאיר לפיד, שעשה מעשים חמורים פי כמה. עדי מדינה שהופעלו עליהם שיטות חקירה
שצריכות לזעזע את כל מי שהמשפט והצדק יקרים לו, וגם אנשים קרובים מאוד לראש הממשלה ובראשם עורך הדין שלו. מי שמע ומראה דברים כאלה? עורך דין עמית חדד. יותר מזה, מדינת משטרה, מדינת משטרה, לא ניתן לזה, לא ניתן לזה לקרות, לא ניתן לזה לקרות, לא ניתן לזה לקרות, לא ניתן לזה לקרות, לא ניתן לזה לקרות. וגם שיפסיקו לדבר איתנו על ממשלת מעבר, אין דבר כזה בחוק יסוד הממשלה. החוק מדבר על רציפות שלטונית, אין וקום. בכל המדינות, יש לא מעט מדינות שקרו בהן משבר, קרה משבר בעקבות בחירות. הממשלה המכהנת היא הממשלה עד שתוחלף ממשלה אחרת. ועכשיו לחסינות. שמחתי לשמוע הערב שראש הממשלה החליט לבקש חסינות. כל הכבוד. עכשיו, כל הכבוד. והחסינות נקבעה באינטרס שלנו, לא לטובתו. הטענה, החסינות, החסינות נקבעה שנים לפני שראש הממשלה נתניהו החל לכהן. ב-1952, כשהוא היה ילד קטן, קטנטן. והטעם הוא האינטרס הציבורי, שרצון הבוחרים לא יסוכל על ידי הליכים פליליים שיתנהלו, כך כתוב בחוק, שלא בתום לב או תוך אפליה, או אם ייגרם נזק של ממש בשל ניהול ההליך הפלילי לייצוג ציבור הבוחרים. אנחנו ציבור הבוחרים. ועכשיו למסקנות. יש מסקנות. אחד, העם הריבון, אנחנו נקבע מי ינהיג את ישראל, ואנחנו נקבע בקלפי. הרשות השופטת והרשות, הרשות השופטת והרשות הרביעית לא יחליטו בשבילנו. הלאה, נדרוש מהשר אמיר אוחנה, שמגלה אומץ לב רב בימים אלה. אוחנה, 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 שיקים ועדת בדיקה ממשלתית לבחינת התנהלות רשויות האכיפה בחקירות ראש הממשלה נתניהו, לרבות הקשר הבעייתי בין הרשות הרביעית לתקשורת, שחברו יחד להשלים את ההפיכה השיפוטית. הלאה, שלוש, את ההפיכה האנרכיסטית שמובילה הרשות השופטת והרשות הרביעית, באצטלה של שמירת עקרון שלטון החוק, עלינו לעצור, לבוא להפגנות, לתת אומץ לנבחרי הציבור. זה התפקיד שלנו, לומר להם, אתם תצליחו, אנחנו נתמוך בכם. לא לפחד! לא לפחד! לא לפחד כלל! לא לפחד כלל! לא לפחד כלל! לא לפחד כלל!